לתוך למרכז הצבע, אין שום עזרה, אין שום סגירת קווי תנועה לסל. ראינו עכשיו את מרינו בזדריץ' שלא שיחק במשחק הראשון, ובינתיים פארקר הולך אל הסל, יש לו נקודות, יש לו גם עבירה של מספר 11, דבור מרצ'לץ'. איזה יופי של חדירה, עברת כדור שהיה באוויר, מנצל את האתלטיות שלו, איזה כיף לראות סלים כאלה. כן, החילופים בהגנה יוצרים חוסר התאמה מבחינה הגנתית, וזה עולה למכבי בריבון התקפה. איזו מסירה של דרך שם. איזו מסירה של דרך. פסטו מסיים את זה כמו גדול. התוצאה 12-11 ציבונה. העיתונאים הקרואטים על ידי מוחאים כפיים למבצעים האלה של פסטון. הקפיץ את הכדור כאן. בן מקבל את הכדור, מוותר על הזריקה, עכשיו הוא משתחרר לגמרי, ומחטיא לגמרי הכדור של פארקר. פארקר ילך עם זה עד הסוף, ויש לו שתי נקודות יפות, ומכבי עולה ליתרון ראשון במשחק, 19-17, כאשר יש לנו 2:53 לסיום הרבע. אליו ואומר לו, תעוף לי מהעיניים. יופי של הגנה של מכבי. איזו מסירה של ניקולה בויצ'יץ', אסיס גדול ונקודות של יניב גרין. מכבי פותחת יתרון של 4-14. מטש קלין על המגרש, יש לו הרבה נפח והרבה גובה, הוא 2.12 מטר הילד, אבל הוא כבר בן 31, הוא לא מספיק מהיר, ובויצ'יץ' עושה כאן כניסה נהדרת, גם סל וגם עבירה של דייביסון. המשחק ההתקפה של מכבי תל אביב מאוד חכם, מאוד סבלני, יוצר לשחקנים מצבים, יוצר חורים בהגנה, ומהרגע שיניב גרין נכנס גם ההגנה של מכבי התחזקה. יחד עם מטש קלין, שני שחקנים מאוד מאוד גבוהים בהרכב של צירונה זאגרד. מרקוטה עשה הרבה צרות למכבי במשחק בנוקיה בגלל היכולת שלו לקלוע מבחוץ וגם להוריד את הכדור לסל. הרג את צירונה במשחק הקודם. כן. כל צעד שלו זה צעד, חביבי. זה צעד קדימה. מקבל את הכדור שרפ, נותן לניקולה בויצ'יץ' מול הילד. נותן כדור מהר לבסטון, איזו מסירה נפלאה, שוב אסיס גדול לניקולה בויצ'יץ'. באיטליה, אנדה, רמת השרון, איזה גג של ניקולה, איזה גג. עוזבים לבד לזריקה של 3 נקודות לסולומון, אף אחד לא ספר אותו. אם כך... כן, זה בעצם הטעות הראשונה של מכבי ב-7-8 דקות האחרונות שנתנו סל קל. לא הייתה רוטציה, דרך שרפ לא הגיע בזמן מהצד הרחוק לפנימה. מפנים עכשיו את פארקר, ופארקר בכניסה. איזה אטלט מדהים האיש הזה. עכשיו, והנה שרפ, לא נכנס, כדור חוזר למרקוטה. 42-28. והנה חטיפה של סולומון, עוד אחת. יופי של כדור. מה, ווילי סולומון במשחק סולידי, טוב, ראינו את היכולות ההגנתיות שלו, זה כבר חטיפה שנייה שלו שהובילה לסל קל. יש... 49-31, דקה ו-10 לסיום המחצית הראשונה כאן באולם בזגרב. ססון מקבל את הכדור, נותן אותו ליניב גרין, והמשחק בין הגבוהים הישראלים מסתיים עם 2 נקודות של יניב גרין. דבור קוש נעצר על ידי פארקר. ועכשיו פארקר מקבל את הכדור כדי לתת אותו לגרין, וגרין עולה גבוה ושם את הכדור הזה בפנים, ומכבי פותחת יתרון של 22 נקודות. כדורסל הוא גם קהל של כדורגל, אגב הוא קהל של ספורט, מדינת ספורט אדירה הקטנטונת הזו. והנה, אתה ראית את זה, אתה ראית את זה, ברוך. מחיאות כפיים לפארקר שמסיים את המחצית הראשונה, ותוצאת המחצית מכבי אליט תל אביב 55, צירונה זאגרב 34. מכבי טובה היום גם בהגנה, גם בהתקפה, הרבה יותר איכותית, צירונה... אז מנקים את הזיבורית והעידית תישאר לטופ 16. הנה בסטון מקבל את הכדור כדי לברוס 2. אתה מבין, דייביסון בכלל לא ראה את הכדור, הכדור בא מעל הראש שלו ובסטון מרחף. הוא יכל גם לנקות תלוח בכמה שניות. תסתכל לזה, מסירת הולכה. דרך שרפ מתגנב ולוקח את הכדור. הפסידה פה אולימפיאקוס, והפסידה פה פרוקום, סופורות, והנה בסטון מגיע לעוד אחד. איזה כדורסל, איזה כדורסל, ללקק את האצבעות. 3 דקות לסיום הרבע השלישי בהצגה הזו.
בצד אחד יש אפילו פרספקס שמפריד בין הקהל לבין הספסלים כדי שלא יזרקו עליהם אפיפונים קטנים. זה בעיקר בשביל הדרבי מול זדר שמשחקים פה. הנה שרון ססון, קיבל כל כך הרבה ביטחון הבחור הזה, יש לו צעד ראשון מאוד מאוד מהיר עם גדולי השחקנים האירופאים אי פעם. יניב גרין על המגרש, כבר לוקח לו ריבאונד. עכשיו סלומון, תקרא לו איך שאתה רוצה חביבי, האיש עושה מה שהוא רוצה על המגרש. זה כבר לא סולומון, זה קריש. כן, זה דג מאוד גדול, אפרופו דגים. 80% אנדריץ', נו באמת, נו באמת, אתה לא רגיל לראות דברים כאלה משחקנים קרואטים. כדור לגרין מתחת הסל, יופי של מסירה, אסיסט יפה של בורשטיין. שחקני נבחרת ישראל עושים חייל. כן, נעים לראות, נעים לראות את החבר'ה האלה.